ומה שננסה לדבר עליו היום במין ארוחת טעימות כזאת, כי הרי אנחנו מדברים על נושא מאוד גדול ורחב, שלא נוכל להקיף את כל ההיבטים שלו, הוא הממשק של חופש הביטוי מול חסמים, נקרא להם, מכל מיני סוגים, בהקשרים של עבודה עיתונאית. וכמובן שאנחנו נתמקד בהיבטים משפטיים, כי זה תחום העיסוק שלי, ושם ממוקדת רוב ההתייחסות שאני עוסק בה ביומיום, בממשקים האלה. אז למה בעצם אנחנו חושבים שיש קורלציה גבוהה בין העיסוק בעיתונות לבין הדיון על חופש ביטוי? כי עיתונות היא סוכן ביטוי חכם, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, רוב הפסיקה שאנחנו מכירים היום על חופש עיתונות, על חופש עיתונאי, על חופש ביטוי, על חופש מידע לפעמים, היא פסיקה או התפתחות שנובעת ממקרים, מתהליכים, מצרכים של גופי תקשורת, מצרכים של עיתונאים פעילים. עיתונאים נמצאים בחיכוך, נקרא לזה כך, גדול עם גופים שאוכפים או שיש להם אינטרס שהוא נוגד את הביטוי הנקודתי, ולכן הרבה פעמים הקונפליקט הזה מגיע גם לבירור משפטי. אנחנו גם יודעים שמי שעוסק בנושא מסוים הרבה כל הזמן, נוצרת לו התמקצעות. ולכן זה לא מפתיע אותנו שגופי תקשורת, בהיבטים של חופש ביטוי, צריכים גם כדי למלא את השליחות או הפעילות היומיומית שלהם, להתמקצע גם בהיבטים משפטיים של חופש ביטוי, לאו דווקא מול השלטון, הרבה פעמים בשאלות של לשון הרע, בשאלות של פרטיות ודברים אחרים שנוגעים אולי למפגשים יותר פרסונליים או פרטיים ולאו דווקא מערכתיים עם הביטוי, אבל מעצם הפעילות הזאת נוצר מצב שעיתונות נמצאת בחזית הביטוי, גם כי יש לה את המשאבים הגדולים יותר להשקיע בזה, כן? לא כל אדם פרטי שכותב פוסט בפייסבוק ונתקל במחסום ביטוי, או שמקיים איזושהי פעילות אקטיבית של דיווח בכלים בסיסיים, יוכל לצעוד את כל המרחק של מאבק משפטי, במקרים שיש תגובת נגד שאולי מפריעה לחופש הביטוי שלו. אז חופש ביטוי, למה צריך את זה בכלל? מה זה חשוב? מה מאפשרת לנו ההכרה בהגדרה של חופש כזה או של זכות כזאת לאנשים בחברה שלנו, כדי להפוך את חיי החברה או התוצר החברתי ליותר טוב. אז פה אני אשמח לשמוע את המחשבות שלכם. למה זה כל כך חשוב שלכל אחד מאיתנו תהיה את האפשרות להתבטא ולשמוע ביטוי של אחרים? כשאנחנו מדברים ומחליפים רעיונות, אז כל אחד מאיתנו מאשיר את בסיס הידע שלו והחשיפה שלו להיבטים שונים. זאת אומרת שאם נסתכל על זה, נניח שהיינו בכיכר המרכזית של התונה, כי פחות או יותר הרעיונות האלה מתחילים שם ואפילו לפני כן, אנחנו מגיעים ומחליפים באחד עם השני באיזשהו שוק דעות ורעיונות את הביטוי שלנו, את מה שאנחנו חושבים על העולם, את מה שאנחנו יודעים על העולם, את מה שאנחנו רואים בעולם. והמשלימה של הביטוי הזה, אולי בהיבט של מה שאנחנו מקבלים מהאחר, או מכל מיני מקורות שפזורים סביבנו, זה הידע. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על הצורך שלנו כדי להפוך את ההחלטות שלנו או את
נקודת המבט שלנו, או אפילו את ההשכלה או הידע הסביבתי שיש לנו, אז אנחנו אומרים, חשוב לנו מאוד לקבל מידע מאחרים, וחשוב לנו מאוד שתהיה לנו את האפשרות להגיד מה דעתנו, או לתת את זווית המבט שלנו על הרעיונות האלה. ככה נוצר תהליך חברתי של שיפור הידע, של שימוש יותר טוב בו, של הבנה יותר טובה של המרחב שאנחנו חיים בו. בעצם הדבר הזה קוראים לו תהליך דמוקרטי. זה בעצם היסוד של היכולת של אדם או קבוצה לקבוע לעצמם, כן, באופן של החלפת דעות והחלטה בעקבות המידע שהם דנים בו או מגבשים במשותף, לקבל החלטה לגבי החיים שלהם, לגבי מה חשוב יותר ומה חשוב פחות, לגבי מה לעשות קודם ומה לעשות אחר כך, לגבי איזה עוולות צריך לתקן ומה הוא בכלל לא עוול, ואיזה זכויות צריך להגן עליהם. וכשאני שומע אותך והרעיונות שלך למשל מופרכים ומסוכנים, ואני חושב שצריך להזהיר מפניהם או לשכנע אותך שאת גורמת נזק או עושה טעות, היכולת שלי דרך ביטוי וידע לעשות את זה היא הכלי הבסיסי גם שיוצר ערך בעבור אחרים. זאת אומרת, גם צד ג' שעומד לידינו ושומע את שנינו משוחחים או מתווכחים או אפילו מנסים לסתור את הדברים אחד של השני, מקבל מזה ערך, כן? חוץ מכאב הראש שיש לו כשהוויכוח הופך לעצם העניין, והרבה פעמים אנחנו רואים את זה בתקשורת, כן? שהדיון הוא יותר לצורך הוויכוח, היו תוכניות שהפורמט שלהם נבנה על הדבר הזה, כן? עד היום, ואז בשאלה של ביצה ותרנגולת, מה נולד קודם, ואז בהפסקת הפרסומות יש פרסומות לנורופן וכל מיני כאלה לכאב, כולם מרוויחים בקיצור מהדבר הזה. אבל הרעיון הבסיסי, הנקי, האלמנטרי בדמוקרטיה, הוא היכולת להחליף רעיונות, להחליף מידע. אחרי שהגענו למסקנה שחופש ביטוי זה חשוב, זה קריטי ליכולת שלנו לתפקד באופן יעיל ואפילו הוגן כחברה, אז אנחנו צריכים ללכת לשלב הבא. אבל לפני זה אני אגיד שכשאנחנו מדברים על חופש עיתונאי, אז אנחנו מדברים על שני מרכיבים בתוך חופש עיתונות. כשאנחנו מדברים על חופש עיתונות, אנחנו מדברים על המרכיב של חופש הביטוי ושל חופש המידע. זאת אומרת, עיתונות שמשקללת את היכולת לדווח, להביא מידע, להביא אינפורמציה כסוכן לקהל הרחב, ביחד עם היכולת לומר עליו משהו, להוסיף ביטוי, להוסיף זווית ראייה, להביא זוויות ראייה של אחרים, כשאנחנו יכולים לחתור לאידאל הזה, אנחנו מקבלים חופש עיתונות במובנו הקלאסי, הטהור והנקי. ולכן עיתונות ומעשה עיתונאי הוא סוכן חברתי חשוב בהיבט הזה של ביטוי ושוק רעיונות משוכלל דמוקרטי, שבו כמעט כל אחד או כל אחד, גם אם הוא בפריפריה, גם אם כושר הביטוי שלו לא מספיק מתוחכם כמו של אחרים, להציף את הרעיונות שלו ושהם יקבלו ביטוי חברתי והד חברתי, לא משנה איפה הוא נמצא. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים למי אין ביטוי, מהסיבה הפשוטה שהוא פשוט לא שם, ואין לו את היכולת לבטא את עצמו, ולכן חוסר המודעות או חוסר הידיעה על הבעיות שלו, על המצוקות שלו, על הרעיונות שלו, לא מגיע בכלל לידי ביטוי. ודווקא אז, הסוכנים החזקים בחברה, או אלה שיש להם אחריות חברתית, הם אלו שצריכים לפעול כדי לאזן או לסגור את הפערים האלה. הבעיה היא שבחלק גדול מהמקרים, האינטרס שלהם מנוגד לזה, כי הם רוצים להנציח איזשהו פער, או יותר נוח להם, או אפילו מסיבות של אדישות, כן? אז אני אומר, או זה יכול להיות משהו מכוון, וזה יכול להיות משהו שנובע מנוחות, או עצלנות, או עייפות, או כל מיני סיבות שהן טריוויאליות, הרבה יותר מזדון, נקרא לזה ככה, באופן ציורי, כן? ולתפיסתי, רוב
רוב התהליכים הם דווקא נובעים מהמקום הלא מרושע, נקרא לזה כאו, לא מושחת. כן? גם מהסיבה שבשביל שחיתות צריך יכולות ארגון טובות, ובדרך כלל זה לא עובד ככה, זאת אומרת, מה שנראה לנו לפעמים כשחיתות הוא צירוף מקרים לא מוצלח מאוד, כן? וגם בגלל לאדם, לטבע האנוש, יש נטייה להישאר במקום הנוח שלו, וכשנוח לו, אז הוא פחות מסתכל החוצה. אחרי שאמרנו חופש ביטוי זה חשוב, בוא נסתכל מה עוד חשוב לנו בחיים, כן? ובאמת, עכשיו אני מגיע לנקודה הזאת, שאתה בצדק ציינת אותה, שהיא שאלת האיזונים והגבולות, כן? אנחנו יודעים שזה חשוב וטוב שיש דמוקרטיה, ושטוב להתבטא ולהחליף רעיונות, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם יש מצבים שזה טוב פחות, והאם אנחנו גם מסכימים על המצבים האלה. בואו ניקח למשל, מצב קיצוני מאוד, שאני חושב שחלק גדול בחברה הישראלית, יסכים לגביו, כן? ותכף אני אגיד משהו בהערת שוליים, למה זה לא כל כך טריוויאלי, ששם עדיף להשתיק ביטוי. רואים את זה בדיון התקשורתי, אגב, גם עם מה שהיה בתקיפות האחרונות בסוריה ולבנון. בנושאים ביטחוניים יש איזשהו קונסנזוס הגמוני, תקרא לו, בקרב מובילי הדעה, שעודף ביטוי הוא מזיק, כן? עודף ידיעה הוא מזיק. הוא מזיק גם למי שאמור להיות מוגן מאותם נושאים. אז בואו ניקח את הנושא הכי קיצוני על פי פרסומים זרים, כן? וזה נושא מדיניות הגרעין של ישראל, למשל, כן? הדעת נותנת שאם נעשה משאל מייצג במדינת ישראל, רוב האנשים יגידו לנו על הנושא הזה של מדיניות גרעין, יכולות גרעיניות, על פי פרסומים זרים במדינת ישראל, עדיף לא לדבר, כן? למה? כי הדיבור עצמו ייצור נזק. למה? אויבינו ידעו יותר מה יש לנו על פי פרסומים זרים. ו... זה מפרסם מידע שיודע, אז זה לא ביטוי. זה בדיוק חופש הביטוי, מכיוון שאם יש לי מידע ואני רוצה להחצין אותו, או להתבטא, או להגיד למשל מה ההשלכות של הדבר הזה, זה בדיוק הביטוי של חופש הביטוי. זאת אומרת, ככה אני מביא לידי הגשמה את היכולת שלי להביע את דעתי או למסור מידע על המציאות. אני יכול להבטיח לך בהבטחה של ידיעה שכל מה שמתפרסם בכלי תקשורת בישראל, לפחות המרכזיים שבהם ואפילו גם השוליים, כן, לא פוגע באופן משמעותי בביטחון ישראל, והוא על דעת הצנזורה. וגם אם יש בעיות בשוליים של חריגות אלה המיעוט, וגם אז הצנזורה הרבה פעמים יש לה יכולת הכלה, נקרא לזה, וההפרות המרכזיות בענייני ביטחון, שאולי באמת פוגעות בביטחון המדינה, נעשות על ידי גורמים רשמיים בכירים ביותר. אוקיי? שפחות סופרים את הצנזורה בשיקול שלהם, אם להגיד בשידור חי איפה נופלות רקטות, למשל, או להגיד בשידור חי במועד קרוב לבחירות, תשמעו אתמול בסוריה זה אנחנו, או בלבנון, או כל מיני דברים, כן. כמו שאת עוקבת אחרי הרשתות החברתיות, גם אחרי פרסומים של אנשים שהם לא עיתונאים, אבל בטח אחרי פרסומים של עיתונאים, שגם הם לפעמים עושים חריגות צנזורה, יש להם עוד עוקבים. גם הצנזורה למשל עוקבת אחריהם, ובמקרה הצורך, כשהיא חושבת שיש בעיה, ותכף נחדד את הדבר הזה, אז היא מרימה להם טלפון, והרבה פעמים את רואה מידע שכבר לא קיים. זאת אומרת, זה... לא כל כך הרבה פעמים מרימים טלפון, ולא כל כך הרבה פעמים צריך להרים טלפון, כי יש הבדל אם מישהו יכתוב בפייסבוק שלו, תשמעו, אני יודע שלישראל יש 200 פצצות אטום, כן?
הצנזורה כנראה אפילו לא תתקשר אליו, כן? או שעיתונאי בכיר, או שקצין בכיר בצבא, הוא זה שיכתוב את זה, ולכן יש משמעות גם למי אומר, מתי אומר, באיזה פורום אומר, כן? כי השיקול הצנזוריאלי, וזה משהו שחשוב להבין, הוא לא אם הדברים הם נכונים או לא, אוקיי? התוכן הוא משני לשאלה, האם הדבר הזה יוצר סיכון ביטחוני ברמת ודאות גבוהה. ופה אני חוזר אחורה, ואנחנו מדברים על חוזרים לדבר באופן קצת יותר דידקטי, על האיזונים האלה. כי כמו שיש לנו ביטחון, ונתתי דוגמה שהיא קיצונית, שאגב, יש כאלה שיגידו, בדיוק ביטוי על הנושאים האלה, דווקא יחזק את הביטחון. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי, הערת כפירה נגיד, כן? דווקא דיבור על נושאים ביטחוניים רגישים, ירסן את פעולות המשטר, ולא יאפשר ביצוע פעולות שאולי הן קיצוניות, כן? זה דעה אחת שחשוב לשמוע אותה, וגם הדעה השנייה חשוב לשמוע אותה, כן? שדווקא שיח, ואת רואה הרבה קצינים בצבא, גם לשעברים וגם זה, שלא לא נוח להם, והם חושבים שזו טעות גדולה לדבר על הנושאים האלה באופן פתוח מדי ולשחרר יותר מדי מידע, כי הדבר הזה מעבר ליכולות האיסוף של מי שנמצא מהצד השני, באמצעות המידע הזה, גורם להתפוררות של כל מיני מבנים יציבים, שעד היום היו פחות חשופים ולא בכדי, כמו שאומרים, כן? עכשיו, המציאות היא מאוד מורכבת, היא בנויה גם מזה וגם מזה, ובדרך כלל האמת לא נמצאת בצד אחד, אלא היא הרבה יותר, נקרא לזה, מרובדת, הרבה יותר מגוונת, כן? וזאת בדיוק הסיבה שאנחנו מחליפים ביטוי כדי להבין איפה האיזון ומה כדאי לעשות ומתי, זה שאלה של מימד הזמן ומימד כמותי ועוד כל מיני דברים, זה לא פשוט לאזן, אבל אנחנו יכולים להבין שיש שיקולים בנושאים מסוימים כמו ביטחון והחיים שלנו וכל מיני דברים כאלה, עם הדוגמה המפורסמת, אתם מכירים את זה, שזה שיש למישהו חופש ביטוי, זה עדיין לא מקנה לו את הזכות לקום באמצע הקולנוע ולצעוק שריפה, כן? מכיוון שגם ביטוי מזיק, ביטוי שקרי לפעמים, ביטוי שהוא לא מדוד ומתון, כן? או במקרים אחרים, ביטוי שהוא לא מספיק קיצוני, לפעמים לא אומרים דברים במלוא חומרת משקלם, בגלל אינטרסים זרים או אחרים, כן? כשביטוי לא נכון, נקרא לזה, או לא מתאים, כן? זה יכול לגרום לנזק, לאו דווקא לתועלת, כן? אנחנו רואים סביב מערכת הבחירות שלנו המון ביטוי, כמויות אדירות של ביטוי, כן? להגיד שכל אחד מפרטי הביטוי הזה הוא ענייני, הוא תואם את המציאות העובדתית, הוא חף מאינטרסים שנוגעים לשלומה של המדינה והחברה כמכלול, כנראה שרוב, לא רוב, כנראה שחלק גדול מפריטי הביטוי האלה, בייחוד מה שאנחנו רואים את השיח ברשתות חברתיות, ואפילו את השיח בין מובילי דעה, אתם רואים את השיח בין הפוליטיקאים, והשיח של הפוליטיקאים מעל ראשם של כלי התקשורת, זה לא במקרה שהערוץ הזה הפך להיות ערוץ מועדף, כן? כי למה לי לעבור דרך מתווך ביטוי שאולי ממתן אותי, מבקר אותי, לא נותן לי לעשות מה שאני רוצה, אני אשדר באופן ישיר לקהל שלי שאולי המסננות שלו עובדות פחות טוב, או רגשות ההזדהות והחיבה שלו, אפילו הפחד שלו משינוי או כל מיני תהליכים אחרים, או הם משרתים אותי ביכולת להעביר את המסרים שלי הלאה. אז כמו שיש לנו ביטחון, יש לנו למשל ברמה החברתית לאומית עוד כל מיני דברים, אני רואה, עוד שנייה. יש לנו למשל יחסי חוץ, יחסי חוץ זה חשוב. יש אפילו עבירות פליליות שנוגעות לזה שמעליבים נציגים של מדינות זרות, או שהביטוי שלנו הוא חשיפת מידע שעלול לפגוע בקשרים עם מדינות רבות. צווי איסור פרסום בימים אלו
מוטלים על כל מיני פרשיות שיכולות להזיק לטעמם או קביעות של הצנזורה, לטעמם של מי שהחליט להטיל אותם על יכולתה של מדינת ישראל להתנהל בין שאר האומות. חלק, אם הייתם יודעים את המידע, היה נראה לכם מגוחך, וחלק היה נראה לכם קצת יותר חשוב, ואולי חלק נובע ממניעים שאתם הייתם חושבים שהם פחות ענייניים, אבל יש, בכל רגע נתון, היום יש פרשיות, גם פרשיות מלפני 40-50 שנה, וגם שאתם לא יודעים מה הן, ודרגת החומרה הציבורית שלהם היא גדולה, וההחלטה של מי שהחליט, אם זה בתי משפט, אם זה הצנזורה, אם זה מדינת ישראל באמצעות היכולת שלה להוציא צווי חיסיון מכוח, על ידיעות סודיות מכוח החלטת ממשלה, ההחלטה היא שכרגע בזמן הזה, בשים לב לכל האיזונים, טוב שהדברים האלה לא יהיו על שולחן הדיון הציבורי. לא כל פעם המבחן הוא ודאות קרובה. למשל, בצווי איסור פרסום בבתי משפט, המבחן הוא מבחן של סבירות. לא, הוא מבחן של סבירות, כי מי שמחליט הוא השופט, והשופט לא כפוף לבחינה של מבחן הוודאות הקרובה, שנקבע שהוא חל על הצנזורה. תכף נגיע אליו. אז יש לנו עוד דברים. למשל, ההתנהלות התקינה של מדינת ישראל ומערכותיה. למשל, יש עבירות בקודקס הפלילי של מדינת ישראל שבאות להרתיע מדליפנים. למשל, סעיף 117 לחוק העונשין. כן, מסירת ידיעה, אני לא זוכר את הכותרת המדויקת, אבל זה מסירת ידיעה בלא הרשאה. כן, אפילו אם אני פקיד במשרד התחבורה ואני באופן לא רשמי מוסר למישהו מידע שלא אפשרו לי למסור, אני עובר עבירה פלילית שהעונש שלה יכול להגיע עד 3 שנות מאסר. ואתם יודעים שרוב המידע המעניין, החשוב לציבור, בא מתוך השלטון, מתוך הממסד. כן? ולכן זה חסם רציני של אנשים. תשימו אתכם במקום אותם אנשים ותגידו, אני עכשיו פקיד במשרד הבריאות, או במשרד להגנת הסביבה, או במשרד הכלכלה, או הביטחון, או בכל מיני מקומות שיש אינפורמציה ציבורית שלא יצאה החוצה, שיש לה חשיבות חברתית, או שאפשר להטריע באמצעותה על משהו לא טוב שקורה, קרה, ונוגע לאוכלוסייה נרחבת במדינת ישראל. כן? לעומת זה, שאם אני אגלה את זה בניגוד לאופן התקין שבו פועלת המערכת הממשלתית, אני חשוף לעונש, לעונש כבד. זאת הסיבה, ואולי נרחיב על זה אחר כך, שהמשפט איזן את זה עם העיקרון של חיסיון עיתונאי. כן? הוא לא ביטל את העבירה, העבירה עדיין קיימת, אבל יש כלי, יש מכשיר, שגם הוא יחסי ולא מושלם, כן? כי בתנאים מסוימים אפשר לפגוע בחיסיון העיתונאי, כדי לאפשר לאותם מקורות, לאותם ערוצי מידע שהם כל כך חשובים בחברה דמוקרטית, וזה מה שאמר שמגר באותם פסקי דין שנוגעים לחיסיון עיתונאי, בכל זאת לזרום מתחת לפני השטח ולהגיע אל סוכני הביטוי והמידע האלה, כדי שהם יוכלו לפרסם מידע חשוב לציבור. הדיון סביב ג'נין היה בהיבט של לשון הרע על ציבור, לא היה בהיבט, זאת אומרת, היה סרט, היו טענות קשות כלפיו בהיבט שהוא מוציא את דיבתם של חיילי צה"ל, ובגלל מגבלות בתוך חוק איסור לשון הרע, מכיוון שלא דיברו על חייל ספציפי למשל, אלא על ציבור חיילים, אז היועץ המשפטי לממשלה צריך להפעיל את סמכותו כדי לאפשר הליכים משפטיים כשהלשון הרע הוא על ציבור. אוקיי? והדיון היה סביב הדבר הזה. האם היועץ המשפטי צריך להפעיל את סמכותו כדי להעמיד לדין את יוצר הסרט, כדי למצות את הטענה שהוא הוציא את דיבתם של חיילי צהל רעה.
והדיון המשפטי התמקד בדבר הזה. באו קבוצה של חיילים, אמרו ליועץ המשפטי, בזה שאתה לא נוקט בהליכים פליליים, לא הליכים אזרחיים, בהליכים פליליים נגד יוצר הסרט, אתה חורג מתחום הסבירות של הסמכויות שלך. אוקיי? זה היה הדיון. אף אחד, בסוף מוחמד בקרי לא עמד לדין. עד כמה שאני... עד כמה שאני זוכר, העתירה נדחתה. כן. אני... אבל שוב, המגבלות בחוק איסור לשון הרע לא מאפשרות תביעה במקרה של דיבה על ציבור, אלא אם כן הציבור מאוד מוגדר ומאופיין, והאדם הפרטי מזוהה כל כך עם הציבור, עד כדי שיש קורולציה כמעט... אני מזכיר לך שהיו פרסומות למשל של סוכני ביטוח, שחשבו שהם מוציאים דיבתם, וסוכני הביטוח, איגוד סוכני הביטוח, רצו לטבוע. ואפילו היו שירים של זמרים מפורסמים על עיתונאים, כן? על מה אתה חושב בלילה, עיתונאי קטן שלי, שאלו אצל כל מיני עיתונאים את הרעיון לטבוע את אותו זמר בתביעת דיבה. המסלולים האלה הם כמעט אף פעם לא ישימים. אם יש למשל הוצאת דיבה על קבוצה מאוד מוגדרת של נניח מתפללים בבית כנסת מסוים שכולם מכירים אותם ויודעים לזהות אותם, או של שבט מסוים בצופים, או אני סתם נותן דוגמאות, שרמת הזיהוי בין אותה חבורה פרסונלית לבין הקבוצה עצמה היא מוחלטת, אז קבע בית המשפט שניתן להגיש תביעת דיבה. חוק איסור לשון הרע מאפשר סט של הגנות בשים לב לכל מיני מצבים שמאפשרות הגנה מטענות של לשון הרע במצבים כאלה. למשל, אחת מההגנות זה הגנת אמת דיברתי, שמורכבת משני מרכיבים. הביטוי הוא אמיתי בעיקרו, זאת אומרת, אם אני אומר עלייך שדרסת מישהו במכונית אדומה, ובסוף מסתבר שדרסת אותו במכונית כחולה, עדיין אני אזכה להגנה, כי הצבע של המכונית הוא משני יותר לעניין של אירוע הדריסה, והחלק השני שההגנה הזאת מחייבת זה את העניין הציבורי. זאת אומרת, גם אם את אומרת משהו והוא אמיתי לגמרי, אבל אין בו עניין ציבורי, את לא תזכי בהגנה. ומה זה עניין ציבורי? זה דברים שנבחנו בפסיקה. זה סוג אחד של הגנה. סוג אחר של הגנה היא מה שנקרא הגנות תום הלב או הבעת הדעה. הרבה פעמים אנחנו מביאים ביקורת על מישהו, אפילו אם זה ביקורת טלוויזיה בעיתון, או ביקורת על תפקוד של מישהו בחיים הציבוריים, או אפילו תפקוד שלו בתור יושב ראש ועד השכונה, או בעדות שלו בבית משפט, ההתרשמות שלנו, הבלתי אמצעית כלפיו, גם אז אנחנו נוכל לזכות בהגנה, בתנאי שהדבר הזה נעשה בתום לב, ותום לב זה מושג משפטי שלא נרחיב עליו, אבל שהביטוי הוא לא מעל הנדרש למשל, ושאת באמת האמנת למה שכתבת, כשכתבת את זה, ועוד כל מיני דברים, יש חזקה שם שאפשר להפוך, ולפעמים... יש מקומות שבהם אפשר להגיד משהו מאוד קיצוני, כן? כמו לומר על מישהו שהוא גנב ושקרן, כן? אין בזה שום דבר אמיתי ואין בזה שום עניין של תום לב, אבל הדברים למשל נאמרו במסגרת דיון משפטי שבו עורך דין חוקר מישהו על דוכן העדים. אי אפשר יהיה לתבוע אותו מכיוון שעל סיטואציות מסוימות, כמו דיונים בכנסת, ועדות חקירה, דוח של מבקר המדינה, כשמישהו מנהל הליך משפטי ורוצה להוכיח את הטענות שלו, ואולי בסוף הוא לא יצליח, אנחנו לא רוצים לדכא את עצם התהליך של הביטוי, ואז אנחנו מוכנים לתת הגנה יותר חזקה, לפעמים אפילו מוחלטת, על דברים שאנחנו מבינים בסוף שהם לא אמיתיים, שאולי הם קיצוניים מאוד, כן? אבל האינטרס החברתי, כן? שלנו כחברה, מחייב את מתן ההגנה הזאת, כי התוצאה של אי מתן ההגנה הזאת יכולה להיות גרועה יותר. זאת אומרת,
יש מקומות או סיטואציות או מסמכים למשל, שאנחנו מרשים לעצמנו להתבטא בהם הרבה יותר בחופשיות, כי הביטוי החופשי הזה הוא כשלעצמו חשוב חברתית. האם החוק מתייחס לאיכות ורמת השיח? כשאומרים כל הפוליטיקאים מושחתים, הפוליטיקאים לא יכולים לדבר אותי למרות שאני פוליטיקאי להגיד, או הוא או היא, והוא לא מושחת. ושניים, ראש הממשלה שאומר, הערבים רוצים להשמיד אותנו. אם החוק, עכשיו, זה נכנס בתוך חופש הביטוי, אבל כמו שאמיר אמר, יכול להציס, להגיד כל הפוליטיקאים מושחתים, יכול להציס ציבור נגד פוליטיקאים, וכשראש הממשלה אומר, כל הערבים רוצים לקום ולהשמיד אותנו, זה יכול להקים חתך באוכלוסייה נגד הציבור הערבי. האם החוק... או נגד ראש הממשלה, או... כן? אז לשם עוד לא הספקנו להגיע, אבל אחד מהדברים שאנחנו מסתכלים עליהם, כשאנחנו מסתכלים על האיזונים מול חופש ביטוי, זה גם הנושא של הסתה, ויש במדינת ישראל מגוון של עבירות הסתה או מניעה על רקע חברתי, גם למשל בנושא של פגיעה ברגשות דת, כן? וגם בהיבטים אחרים של סכסוך בין חלקים שונה, ויש גם את הנושא של המרדה, היכולת של ביטוי להביא לערעור יסודות השלטון ולגרום לזה שיהיו פעולות לא לגיטימיות של אזרחים כלפי השלטון או סממנים של השלטון. כן? של פוליטיקאים כלפי אזרחים. אז זה כבר הסתה. עכשיו אנחנו גם רוצים מנגד, בעיקר בזירה הפוליטית, לאפשר חופש ביטוי כמה שיותר רחב, ולכן אנחנו גם נותנים לפוליטיקאים הגנות על הביטוי שלהם, שהם מנצלים אותו היטב מכוח חוק חסינות חברי הכנסת, זכויותיהם וחובותיהם, למשל, ואז אתה שומע פוליטיקאים לפעמים עוברים על צווי איסור פרסום מעל דוכן הכנסת, בידיעה שכמעט אי אפשר יהיה לעשות להם כלום, או מוסרים מידע לפעמים מוטה, מעוות, חלקי, כדי לשרת אג'נדה פוליטית, או סתם מלהיטים את השיח בצורה מפלגת, כן? בשם אותו חופש ביטוי ודעה, או היכולת שלהם להביא בפני הציבור מידע. מתייחס, אבל הוא מתייחס בעבירות ההסתה והמרדה בהחלט, ואתם יכולים לראות שהמטוטלת הזאת כל הזמן זזה. למשל, אם תבחנו מה קרה אחרי רצח רבין מבחינת הרשאות או סובלנות של בתי המשפט לעבירות או לביטויים מהסוג הזה, תגלו שברגע שהלכידות החברתית או המרקם החברתי נעשה יותר רגיש, הסובלנות לגבי ביטויים שהם יותר קיצוניים יורדת, וההרשאות הן הרשאות יותר נקרא מחמירות או מהדהדות וכן הלאה. ובמקומות שאפשר להכיל את הביטוי, לספוג אותו, משתדלים כמה שיותר. למה? ופה אני חוזר לנקודת המבחן, והוא רלוונטי גם ליחסי חוץ, כי יחסי חוץ זה גם מסע ומתן לשלום, או היכולת שלנו לקדם תהליכים מדיניים. המבחן שנקבע בפסק דין כל העם, ב-1953, שוודאי אתם מכירים אותו, כן? לא מכירים? אז כל העם, כל העם, או אני לא יודע, כל העם היה עיתון של המפלגה הקומוניסטית בשנות ה-50, אגב, הייתה לו מקבילה בערבית שעליה בדרך כלל לא מדברים, למרות שהיא גם הייתה חלק מפסק הדין אל אף אחד, שאת שניהם סגרו, דרך אגב, אחד סגרו לתקופה קצרה, נדמה, אחד לשבוע ואת השני לשבועיים, אני אשאיר לכם לנחש את מי סגרו לשבועיים, אבל זה סיפור אחר, כן? המבחן שנקבע על מאמר דעה, שאמר, אדון אבא אבן שנועם באום בתור שגריר ישראל, אם אתה רוצה לשלוח חיילים מישראל לעזור לאמריקאים במלחמה שלהם בקוריאה, תשלח את עצמך להילחם בקוריאה. סמכותו של שר הפנים מכוח פקודת העיתונות, שבוטלה מאז אגב על ידי השר דרי, כן? מ-1933 פריט חקיקה מנדטורי מתקדם, הייתה שבמקרה של חשש לפגיעה בשלום הציבור, גם כן מונח שסתום רחב
של מה זה שלום הציבור, ומה זה הסדר הציבורי, כן? ואיזה ציבור, כן? אז שר הפנים הרגיש שלדעתו זה מערער, צו סגירה שבוע, צו סגירה שבועיים. בא בית המשפט העליון ואומר ב-1953, לא ב-2017 עם פסקי דין על שרלי אבדו וכל מיני דברים כאלה, אם אתם זוכרים את הפרשה הזאת. אומר ב-53, בלי חוקי יסוד, כבוד האדם וחירותו וכן הלאה, בלי מהפכות חוקתיות. אומר לא, יש את כל מה שדיברנו עליו בדיון הדמוקרטי, ולמה חופש ביטוי הוא קריטי למכונה הדמוקרטית הזאת, אבל אנחנו מכירים גם באיזונים, ועכשיו צריך למצוא את נוסחת האיזון. ונוסחת האיזון להפעלת שיקול הדעת של הפקיד שלוחץ על הכפתור וסוגר עיתון, היא חשש קרוב לוודאי לפגיעה בסדר הציבורי. לא כל פגיעה, כן? לא כל חשש אמורפי, אלא משהו קונקרטי. ועצם קביעת הנוסחה הזאת היא עניין מרסן. כי תחשבו עכשיו עליכם, כשאתם צריכים להפעיל את הנוסחה, ואתם לא בטוחים שזה מגיע לרף של קרוב לוודאי, כבר בזה יש משהו שהוא ממתן. לא תמיד לוחצים על הכפתור, כי אם לוחצים על הכפתור יותר מדי פעמים, אז נפסלים, כן? בית משפט פוסל אותך ואתה נראה לא טוב, ואתה מקבל על הראש מבית משפט, למרות שהיום אני חייב להגיד לכם, יש אסטרטגיה חדשה שנוקטים בה, שדווקא שמים על השולחן של בית משפט סוגיות ברמת עצימות גבוהה וקונטרוורסליות, כן? כדי שבית המשפט יגיד שאי אפשר לעשות את זה, ואז אפשר יהיה להגיד שני דברים. אחד, אני רציתי לעשות את זה, זה בית משפט לא נותן לי, ושתיים, בית משפט אשם. לא שאלה, אני גם בשנה שעברה היה אצלנו, אולי אצלנו חזר על אותו בגץ של שכוי העם. כן. וגם מדברים עליו שכאילו זה היה מבחן דמוקרטי בתקופה שלא היה חוק זכויות אדם. אני רק אומרת שזה חסר. זה המבחן גם היום. נכון, אבל זה חסר קונטקסט. כי באותה תקופה, אתה אמרת גם שלא במקרה לתחת מסגירה לשבועיים, אבל לתחת לא הייתה העיתון של ערבים, הייתה העיתון של המפלגה הקומוניסטית היהודית הערבית. זה היה אותו עיתון. מצוין. אני רק מה שרציתי להגיד שלא היה, הייתה תקופת ממשל הצבאי, הערבים בכלל לא היה ביטוי, לא רק חופש ביטוי, אז כאילו, כאילו, אתה מדבר לאזרחים, לא אמרתי, נדמה לי שלא אמרתי שהכל היה חוץ מהסגירה של זה, היה טוב. אני רק רוצה להגיד שהשומע של ההרצאה בדרך כלל מבין שכאילו זה היה מצב פחות או יותר דמוקרטי. זה לא היה שכאילו הערבים נהנו, לא היה להם שום זכות חוץ מהעיתון שיצא של המדינה, למבח. אז אני אבהיר שאני לא חושב שמדינת ישראל של 1953 הייתה יותר דמוקרטית ממדינת ישראל של 2019, אלא להפך. אני חושב שהיא הייתה קצת פחות דמוקרטית. זה לא שהגענו, שהצלחנו להשתפר עד אינסוף, ואולי חלק מהדברים אנחנו בירידה, אבל זה לא המצב. אבל הנוסחה הזאת, למה היה חשוב לי להגיד את זה? הנוסחה הזאת שבית המשפט ייצב, אחרי זה עברה כחוט השני בכל הממשקים האלה וכל הסתירות האלה, אם זה הסתה והמרדה, אז כשהפרקליטות מחליטה להעמיד לדין, היא גם מסתכלת על חשש קרוב לוודאי, אם זה נושא של צנזורה צבאית בפסק דין שניצר, הומצא. אז אני אומר, בסדר, אבל זה, שוב את מדברת על הסמכות של הצנזור לפי תקנות הגנה שעת חירום, שחלקן בוטלו, אבל חלקן עדיין בתוקף ומאפשרות לצנזור, למשל, לסגור עיתון. אבל העובדה שאת אומרת, פרשת חדשות, וחוץ מפרשת חדשות, היו אירועים מזעריים מבחינת כמות המקרים של סגירת עיתון. אגב, רוב העיתונים שסגרו היו עיתונים ערבים, וגם יש משמעות לזה שהעיתונות הערבית היא לא שותפה להסכם העיתונות עם הצנזורה, ושהייתה פה במשך שנים קבוצה של ועדת האורחים, שהייתה מין גוף תאום כזה, שהיום עם מישהו יחשוב על זה שכל המתחרים יושבים סביב שולחן עגול ומתאמים מה הם מפרסמים ומה הם לא מפרסמים, מכל שיקול שהוא, רוב המשתתפים בישיבה כנראה הלכו לבית סוהר על עבירות של הגבלים עסקיים, אז דברים שנראו לנו מובנים מאליהם
במנגנון או בשיח הציבורי, היום כבר מותר לשאול לגביהם שאלות. אבל הנוסחה הזאת, נוסחת האיזון שעוברת בכל הנושאים האלה של ביטחון, של יחסי חוץ, של לכידות חברתית או המרקם החברתי בהסתה והמרדה, של יציבות ותקינות הממשל בהיבטים של היכולת של המשרדים הממשלתיים לתפקד כמו שצריך, היא הנוסחה שהובילה. איפה זה חורג מהנוסחה הזאת? כשהאיזון הוא לא לפי מה שנקבע על ידי בית משפט עליון, למשל בצווי איסור פרסום, ואז באה המשטרה, או הצבא, או משרד הביטחון, או המלמב, או משרד החוץ, ואו שחותמים על תעודות סודיות ואומרים, על הדבר הזה אי אפשר לדבר, ואז הם קובעים את התוצאה, או שהם באים ואומרים לבית משפט, במעמד צד אחד, כי אי אפשר לבוא ולשמוע מה הם אומרים, כדי להסביר, זה לא נכון, זה אולי חשש שהוא קיצוני מדי, זה לא יתממש. אנחנו בעיקר בתיקים האלה עוסקים בניחושים. אנחנו נמצאים מחוץ לחדר, בכלנו שלנו אנחנו מנסים להבין על מה מדברים בתוך החדר, ואחרי זה לטעון טענות נגד התזה שמוצגת על ידי אותו גורם רשמי, כדי לנסות לתת לבית המשפט כלים להפריך אותה או לפסוק נגדה. זה מאוד מאוד קשה וזה כמעט אף פעם לא מצליח. כן, אבל הדברים האלה הם בדרך כלל בקיצון, ואת צודקת שבדרך כלל הם מופעלים כלפי אוכלוסיות מסוימות שנתפסות כיותר מאיימות על הסיטואציה. אבל מספיק שיש איזה מעצר או אירוע שלא רוצים שיתפרסם, לאו דווקא מסיבות של פגיעה בחקירה או פגיעה בתהליך. יש הרבה דוגמאות כאלה, זה לאו דווקא חייב להיות מסע ומתן לשלום, או קונפליקט שקשור בזה, הדבר הזה הוא גנרי, שבאה הרשות ואומרת, אנחנו חושבים שזה יפגע. כן? עכשיו, בדרך כלל בית משפט אין לו את הכלים, כן? אבל יותר מזה, הוא מרגיש הרבה יותר בטוח להתערב, למשל, בתחומים מקצועיים של חוות דעת רפואיות, או של מומחים להנדסה, ולא כשבא אליו מומחה ביטחוני ואומר לו, תשמע, זה איום על מדינת ישראל. אני יכול לתת לך דוגמה, למשל, על עתירת חופש מידע שאנחנו ניהלנו במשך כמה שנים עכשיו, בקשר להסכם התקציב בין משרד האוצר למשרד הביטחון, שמדבר על תשלומי הפנסיה לקצונה הבכירה, הסכם שהתחיל מזה שלא רצו לגלות אפילו עוד אחת בו, והגענו לזה שב-2019 אנחנו רבים כבר על מה שיש בנספחים, על הטבלאות של כמה שמשלמים, אחרי 5 סבבים שהורידו השחרות מההסכם, אבל באה השופטת ובדיון הראשון אומרת, שופטת ותיקה ומנוסה, אני בביטחון לא מבינה, אוקיי? ממשיך כש... לא, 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 אף אחד לא אמר שהיא צריכה להבין לא במכונאות רכב, ולא היא צריכה להבין בשפיטה וביישום העקרונות השפיטתיים. כן? כמו מה שאני מנסה להגיד, ששופטים הם לא מומחים בהרבה תחומים שהם דנים בהם, הם מומחים בקבלת החלטות, אוקיי? באיזון בין עמדות, בשיקולים של סבירות. אבל בנושאים שהם נתפסים הרי גורל חברתית, כמו למשל נושאים ביטחוניים או בריאות העם, או יחסי חוץ, או כל מיני דברים כאלה, תחשבי עלייך אם היית צריכה לקבל את ההחלטה, זה אנושי לגמרי. יש רתיעה מהליכה למקום שהוא עומד מול, בסתירה לעמדה הממסדית. כי אם לא תאשרי פרסום, או לא תשחררי מידע, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? שהפרסום הזה לא יתפרסם, זה בעיניים, לא יתפרסם, אז לא יתפרסם היום, אולי יתפרסם מחר, אולי יתפרסם שיהיה אפשר להתיר אותו, אבל אם תפרסמי ויקרה משהו, את רוצה מלחמה על הראש שלך? את רוצה רצח בפיגוע? כבן אדם, אז אני נותן לך היום את כלי ההחלטה. האם את מוכן, רוב האנשים, בהתניה הבסיסית שלהם, הם שונאי סיכון,
הם מעדיפים לקחת את ההחלטה שלדעתם תגרום באופן אינטואיטיבי פחות נזק. אלמלא צפה פרשת הצוללות וכל התעשייה של מחירות הנשק וכל הנגזרות שיש, הרי ישראל סוחרת בנשק ומוכרת נשק. בסדר, לא אמרתי כלום. היא מוסרת, מקבלת, על פי פרסומים זרים. שוב, ישראל, אלא גורמים ישראל. כן, כן. וכולם הם מיטב קציני הטבע לשעבר, בעלי הפנסיות הידועות. השאלה שלי, אם אין פה, החיסיון משמש גם הסתרה והשתקה של כל מיני פרשיות כאלה ואחרות שכדאי שלא נדע עליהן, כל מיני אינטרסים כלכליים שמשרת אליטה מסוימת. זה החשש. החשש הוא שבכסות הטיעון הביטחוני, המדיני, מתלבשים גם, ולפעמים אלה האינטרסים המובילים. אז אי אפשר להגיד שאף פעם שמדינת ישראל באה ואומרת על זה צריך להיות חיסיון, היא לא צודקת. אבל יש גם עניינים של מינון, של מה צריך להיות חסוי, ומתי צריך להיות חסוי, ולכמה זמן, ואיזה פרטים, ומה קורה אם כל הדברים האלה פורסמו כבר בחול, בפירוט יתר, ולמה רק לאזרחי מדינת ישראל לא מגיע לדעת אותם, ופערי המידע האלה, והאם זה סיכון אמיתי, והאם עצם זה שבמדינת ישראל צנזורה או בית משפט מרשים להתיר משהו לפרסום, זה נותן לו תוקף הרבה יותר של אמינות, כן? כי אם הצנזורה התירה להגיד משהו, אמירה של גורם רשמי, אפשר לסמוך על זה יותר, נכון? זה עבר איזשהו תיקוף, זה הרבה פעמים הטענה של הגורמים האלה בבית משפט. אבל נכון שבתוך המטריה הזאת של הגנה על הביטחון או יחסי חוץ או whatever, מתחבים, מצטופפים בגשם של זה, גם כאלה שנהנים מזה שלא מפרסמים, או בפרשות פליליות, כן? ואתם יכולים לעשות חיפוש, יש כמה כאלה, יש חברות ציבוריות ישראליות, שיש שאלה לגבי פרשיות ביטחוניות שהן היו מעורבות בהן, ואת לא תדעי, אלא אם כן תלכי לחפש בפרסומים בחול, או בפרסומי עבר שהיו בישראל, ותעשי כל מיני הצלבות, את לא תדעי, מכיוון שהמדינה טוענת בבית המשפט, שפגיעה ביחסי החוץ שלה עם מדינות זרות, שיש איתם אולי קשר אסטרטגי, מונעת את הפרסום הזה, ואת לעולם לא תדעי את זה. למרות שמדובר בפרשות מאוד חמורות בחלקן, שצריכות להדיר שינה מעינינו בהיבט הזה של ככה מתבצע פיקוח של, או לא מתבצע, פיקוח של משרד הביטחון, ולמי נותנים היתרים של סחר בנשק, ומה עושה הנשק הזה שאנחנו מוכרים לכל מיני מקומות, כן? בסוף, מזה שיורים בו בנשק הזה, ועוד כל מיני דברים. אבל אומרים לי, משתיקים את הביטוי שלי. אנחנו נמשיך בעיבוד. אנחנו, תודה רבה. בכיף.